מקבל משהו לא שגרתי, הרב הראשי לישראל נמצא כרגע ב-10 א', השאלה אם הוא יכול בכמה שניות לברך את הכוחות שלנו עבור. ב-10 א' כאן קוטות, אין כבוד גדול מזה, כמובן. קבל, אני מעביר לך את הרב. אתה לוחץ על המעט, תחזיק לו את המעט, תחזיק לו. שנייה, רגע. השם יברך אתכם, ישמור על הקדוש ברוך הוא יברך אתכם, ישמור עליכם, יגן עליכם, תיכנסו לשלום בכל מקום שאתם צריכים, ותצאו בריאים ושלמים, חזקים ושמחים, ותחזרו לבתיכם ומשפחותיכם בשמחה, בעטרת ישועה, בחדר ניצחון. ויברך גם את המגד אירועי בן ברוריה, השם ישמור אותו ויגן עליו עם כל החיילים, עם כל הגדוד. תעזרו כולכם שלמים ובריאים ושמחים, ונאמר אמן. אמן!